שלום רב לכולם. בסייעתא דשמיא, אנחנו היום נלמד מצווה שהיא אחת ממצוות התורה. המצווה היא על פרה אדומה, אבל היא יכולה ללמד אותנו על כל התורה כולה. הרבה על מהות התורה ועל המושג הזה של איך אדם צריך להעמיד את עצמו על התורה. פרשת חוקת מביאה את הנושא של פרה אדומה, והתורה פותחת במילים זאת חוקת התורה. ואז התורה מבארת את המהות של המצווה של פרה אדומה, שזה מצווה אלוקית נשגבת מבינת אנוש. זו לא מצווה שמובנת בשכל לאדם רגיל, שאדם שחס וחלילה נגע באמת, נהיה תמה. אומרים לו, א', המושג הזה שבן אדם נהיה תמה, זה לא דבר שהוא מובן בשכל האנושי, הרגיל, הדק. וחוץ מזה שאומרים לבן אדם שצריך לשרוף איזה פרה שהיא דווקא בצבע אדום, שלא לא עלה להעול, שלא עשו בה עבודה, ויקחו מהאפר שלה ויזו עליו, וככה הוא נהיה טהור. כל התהליך הזה, כל המושג הזה של הטומאה, של הטהרה, של ה... הכל זה דבר שהוא לא מובן על פי שכל אנוש. על פי המושכלות של הבני אדם הרגילים. וזה מה שרשי אומר, שהשטן ואומות העולם, הם היו מצערים את עם ישראל, ואומרים להם, מה המצווה הזאת, מה הטעם? אז התורה אומרת לנו את המילה חוקה, שאנחנו לעצמנו חייבים להסביר שזה גזרה, ואין לנו שום רשות להרר אחריה. אנחנו מקיימים אותה בגלל שבורא העולם רצה וגזר וביקש, נקודה. אין לנו שום, גם אנחנו לעצמנו לא תמיד מבינים הכל, אבל אנחנו מקיימים בגלל שבורא העולם גזר. רש"י בהמשך, על פסוק כ"ב, אומר, מביא מדרש אגדה, בשם רבי משה הדרשן, שאומר שאם היה איזה ארמון של מלך, מאוד מאוד יפה ונקי, והיה שם איזה בן של שפחה שלכלך איזה מקום. אז כמובן שאומרים לאמא שלו, לשפחה, תקנחי את מה שהבן שלך נכלך, את הפלטרין הזה של המלך. אז אותו דבר, יש פה טעם בעצם, רש"י אומר טעם למצוות פרה אדומה, שהיא מקנחת את צואת בנה, שזה חטא העגל. שכידוע, עם ישראל חטא בחטא העגל אחרי קבלת התורה. אנחנו עכשיו מביאים פרה אדומה לקיים כזאת מצווה בלי שום טעם, כדי לחפר ולנקות את החטא שהיה בחטא העגל. ויש שם ביאור ארוך איך כל פרט ופרט במצוות פרה אדומה הוא מקביל לחטא שהיה בחטא העגל. אז אם ככה, באמת, יש כאן טעם, יש כאן הסבר והבנה למה צריך להביא פרה ולמה דווקא אותה. יש כאן הסבר למצווה הזאת, למה אמרנו שזה חוקה? למה אמרנו שאומות העולם והשטן טוענים שואנים שאין איזה שום סיבה לטעם, ואנחנו אומרים להם שזה גזירה מלפני. אומר ספר אוצרות התורה, בשם אבא שלו, ספר ביקורי אברהם, שכל הטעם, שמתי מצוות פרה אדומה מחפרת על חטא העגל, במקרה שהעם ישראל יקיים אותה בלי הבנה, בלי טעם. כי הרי מה היה בחטא העגל? עם ישראל פרק. לקח את כל ה... פרק את העול מלכות שמיים שהיה עליהם, ועכשיו אנחנו רוצים בעצם לקבל עליהם עול מלכות שמיים. הוא אומר, מתי בן אדם יכול לקבל עליו את העול מלכות שמיים? כשהוא לא מבין. כשהוא עושה משהו שהוא לא נראה לו על פי ההיגיון הבריא והטבעי שלו, אבל הוא עושה את זה בגלל שבורא העולם רצה וגזר וביקש, נקודה, הוא עושה. אז כך הוא מקבל עליו את העול מלכותו יתברך. וזה מה שצריך לתקן, בחטא העגל, שפרקו את העול מלכותו יתברך. אז אין לך קבלת עול מלכות שמיים יותר ממה שכשבן אדם מקיים מצווה בלי הסבר ובלי הבנה. אז נמצא באמת ששתי הדברים הם אמת. דבר ראשון, לפרה אדומה אין טעם, והיא מחפרת רק כשעושים אותה בלי הבנה, בלי טעם, שעושים אותה בגדר חוק. אבל זה גוף הסיבה שהיא מחפרת על חטא העגל. יש עוד הרבה שאלות על המילים, זאת חוקת התורה, למה לא אמרו זאת חוקת הפרה? למה, הרי אתה עכשיו מדבר איתה, הרי התורה עכשיו מבארת לנו את המצווה של פרה אדומה,
אז למה היא כותבת לי מילה כזאת, היא כללית, תורה? למה היא לא כתבה, זאת חוקת הפרה, שאנחנו מסבירים את הפרה, שהיא חוק. ויש על זה אורחיים ארוך, ואולי ניגע בו בקצה המזלג. אומר האורחיים הקדוש, שהחוקה הזאת של הטומאה והטהרה, שכמו שאמרנו כבר קודם, אין לזה שום בסיס להבין והיגיון, למה בן אדם מטמא, איך בן אדם מטהר, הכל מסובב סביב קבלת התורה. שעל ידי שעם ישראל קיבל את התורה, הוא יתרומם להיות איזו חטיבה של... אז הוא נהיה דבר שאם יש כוח שפל, אז כוח שפל הכוונה, נגיד, אדם מת, או נבלה, או איזו טומאה אחרת, זה יכול לתמות אותו. את מי שקיבל את התורה שהוא בדרגה גבוהה, בדרגה רוחנית, מעל כל העולם, אז הוא יכול להיות תמה. ואז נדבק בו הטומאה. ואז הטומאה לא נפרדת ממנו ולא עוזבת אותו, רק אחרי שהוא עושה ומקיים את מה שבורא העולם גוזר שהטומאה תיפרד. בלי שהוא יעשה את הדבר שבורא, נגיד לטבול במקווה, נגיד לקבל את ההזיה של הפרה האדומה, הטומאה לא תיפרד מהאדם הזה. וזה הכוונה, אדם כי ימות באוהל. שישראל דווקא הם נטמאים בטומאת אוהל, כי הם עלו בדרגה, הם קיבלו את התורה, הם קדושים. אבל אומות העולם לא נטמאים באוהל. אומר האור החיים הקדוש, משל למה הדבר דומה, המשל הזה יסביר לנו היטב היטב את הביור שאמרנו קודם. היה פעם שתי חביות אצל בעל הבית. היה לו מחבית אחת דבש, ומחבית אחת היה לו, חילה מכבודכם, זבל. אחרי שהוא פינה את התחולה של החביות, מפה הוא הוציא את הדבש, מפה הוא הוציא את הזבל, הוא שם את החביות מחוץ לחדר, במרפסת, בגינה, למשל. אותה חבית שהייתה מלאה בדבש, מה קורה לה? הם מתאספים ומתקבצים לה כל הזבובים והרמסים. ואותה חבית שהייתה מלאה בזבל, אפילו שיגיעו אליה קצת זבובים, אבל לא באותה רמה ולא באותה כמות כמו שהגיעו לדבש. מה זה מלמד אותנו? שאדם מישראל שמת, שהוא כמו הדבש, אז בעצם יש לו הרבה כביכול, הרבה קליפות. ואז כוחות הטומאה נדבקים אליו, ואז הוא מטמא. אבל בר מינן, אדם שהוא לא מזרע ישראל, שהוא משולל הקדושה, אז אין כל כך התקבצות, טומאה. וזה הכוונה שקדושת התורה היא גורמת להשתוקקות של הכוחות של הטומאה להידבק באיש הישראלי. ולכן כתוב, זאת חוקת התורה, דווקא. היה סיפור שרבי ראובן קרלינשטיין, זצ"ל, סיפר, שהיה איזו תקופה שהרב אברהם ישעיהו גריינמן, זכרונו לברכה, היה מוסר שיעור בעיר הרצליה. הוא היה מוסר שם את השיעור, ובין המשתתפים היה אחד גוי, שהיה מתקרב ליהדות והוא גם רצה להתגייר, אבל הוא היה מנסה להבין את השיעור. והגוי הזה, הוא היה פרופסור למתמטיקה ולמקצועות נוספים. היה לו כמה וכמה תארים והרבה דברים. הוא היה אדם חכם מאוד וגאון ומשכיל. ועם כל זה, הוא היה משתתף בשיעור ולא מבין שום דבר. כמה שהרב היה מסביר לו, לא מבין. הרב חוזר, לא מבין. הרב מסביר לו בצורה אחרת, לא מבין. שום דבר, האיש הזה לא היה מבין שום דבר. ככה שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור. זה היה הלם. זה היה תדהמה. כולם היו מתפעלים ולא מבינים איך הבן אדם הזה, שהוא מבין כל כך הרבה דברים בדברים שהם לא תורה, דברים שהם קשורים לאוניברסיטה ולמדע, אבל דברים שהם של תורה הוא לא מבין שום דבר. הלכו עם השאלה הזאת ועם הגוי הזה הלכו לרב חיים קניבסקי, זכותו יגן עלינו, בבני ברק, שאלו אותו את הגאון, דברים כהווייתן, אמרו לו, מה אתה אומר, הרב? כך וכך המצב. אומר להם הרב, מה אתם מתקשים? אין לו מלמד. זה המילים שהוא אמר, אין לו מלמד. אין לו מלמד. אמרו לרב, מה אין לו מלמד? יש פה שיעור, יש פה רב שמוסר שיעור תורה, יש פה עוד תלמידים שכולם יכולים גם ללמד אותו, ויש פה את הרב שמלמד אותו, ובאמת הוא לא מבין שום דבר. אומר הרב, הכוונה שלי ככה, אנחנו אומרים בברכות התורה, המלמד תורה לעמו ישראל. אז הכוונה שהקדוש ברוך הוא מלמד את התורה שלו, למי? לעמו ישראל. אבל זה גוי, עוד לא התגייר,
אז הוא אין לו את המלמד. הקדוש ברוך הוא לא מלמד אותו את התורה, אז לכן הוא לא מבין שום דבר. כשהוא בעזרת השם מתגייר, יהפוך ליהודי קשה, הוא גם יבין את התורה. הוא גם יהיה לו את המלמד שיש לכולנו, לכל היהודים, והוא גם ילמד את התורה ויתחיל להבין. אני רוצה להמשיך. הנקודה ש... שסיפר רבי יעקב גלינסקי זצ"ל. הוא סיפר על רבי אברהם יפן זצ"ל, שהיה ראש ישיבת נוברדוק בחוץ לארץ, שהוא סיפר שהיה לו בעיר איזה בחור טיפש וטיפשים. כולם, כל בני העיר לגלגו עליו, צחקו עליו, ואמרו איך הבן אדם הזה יצליח להתפרנס, איך הבן אדם הזה יצליח להביא טרף לביתו, איך הוא יסתדר בחיים. יום אחד הבחור הזה החליט פעם ראשונה בחיים שלו למלות כרטיס הגרלה כמו לוטו, ולהפתעת כולם הבן אדם הצליח לנחש בצורה מדויקת את המספר שזוכה בהגרלה, והוא זכה בסכום עתק, סכום אדיר. כולם דיברו, וכל העיר רעשה וגעשה, כולם דיברו על הבחור הבר מזל הזה שמילא טופס פעם ראשונה וככה ניחש את המספרים וזכה. כולם התקהלו סביבו בהתרגשות ושאלו אותו, איך הצלחת? מה הסוד? עונה להם הבחור, תדעו לכם שזה לא היה מזל, זה היה הערה ממרום. כולם היו עוד הרבה יותר בהלם, הרי הבחור הזה הוא טיפש, הוא שחל, איזה הערה, איזה ממרום, מה הכוונה? אומר להם הבחור הזה, תדעו לכם, אני חלמתי לילה קודם על שלוש מספרים. חלם על המספרים 370, 18 ו-17, כדוגמה. ואז הוא אומר, לא הבנתי למה המספרים האלה רומזים, אבל אחרי שקצת החכמתי והעמקתי במספרים, הבנתי שאני צריך לעשות 370 ועוד 18 ועוד 17, המספר הזה הוא שווה את ההגרלה שזוכה. הוא באמת עשה את השלוש ספרות האלה. הוא מספר על עצמו כמה הוא היה פיקח וגאווה, כמה הוא חכם, והוא אומר, יצא לי מספר 415, ורשמתי את הספרות האלה בתופס של ההגרלה, וזה מה שזכה בהגרלה. אחד הנוכחים עשה חשבון מהיר שה-370, 17 ו-18 זה לא שווה 415, זה שווה 405. אז הוא אומר לו, זה בכלל לא התוצאה, זה שווה 405, איך אתה זכית? באמת נהיה שם מבוכה שהיה אפשר לחתוך אותה בסכין. הוא אומר הבחור, מזל שאני לא יודע חשבון, כי אם באמת הייתי יודע חשבון והייתי ממלא הגרלה של 405, אז לא הייתי זוכה. עכשיו שאני לא יודע חשבון ועשיתי 415, זכיתי. המעשה הזה מלמד אותנו שבן אדם יכול לא לדעת כלום ממינו ומשמאלו, לא מה טוב לו ולא מה רע לו, לא מה נכון ומה שגוי, וגם מה שנראה בעיניו שזה חיסרון, זה מעלה, ומה שנראה בעיניו כמעלה זה דווקא חיסרון. ובן אדם צריך לשים את עצמו כבהמה, כבהמה, לתת לקדוש ברוך הוא להנחות אותו, לא לחשב חשבונות רבים. הגמרא בחולין, דף ה' עמוד ב', מביאה חז"ל, שכתוב שם, הדבר ראשון, הגמרא מביאה את הפסוק מהתהילים, אדם ובהמה תושיע השם, ועל זה אומר, אמר רב יהודה אמר רב, אלו בני אדם, מה זה אדם ובהמה תושיע השם? מה ההשוואה הזאת בין בן אדם לבהמה? אומר רב יהודה, בן אדם שהוא ערום בדעת, זאת אומרת שהוא לא טיפש, הוא חכם, אבל הוא שם את עצמו כמו בהמה, הוא משים עצמו כבהמה. מה הפשט? בהמה היא נמשכת אחר הבעלים שלה באמון מוחלט. היא לא רואה מה קדימה, היא לא רואה אם יש בור, אם יש צוק, היא פשוט הולכת אחרי הבעלים שלה. אם יש לה איזה חבל, היא פשוט הולכת אחריו. היא לא בודקת אם זה טוב לה, לא טוב לה. אז ככה גם בן אדם צריך לתת לבורא עולם, לנהל אותו, ולנהל אותו, וככה הוא יצליח. זה המשך, התהילים אומר, על מי מנוחות ינעלני, וכתוב שם, ינחני במעגלי צדק. בורא עולם מנהל אותך, ורק הוא יודע מה טוב לך ובאיזה דרך יהיה לך אור. יש לנו גמרא במסכת ראש השנה ששואלת, למה תוקים? בראש השנה, למה תוקים? הגמרא אומרת,
התשובה היא, רחמנה אמר תקעו. בורא העולם ביקש לתקוע, נקודה. יש ספר מאור בשמש שהביא בשם הרב שלו, רבי אלימלך מליז'נסק, שהגמרא שאלה בעומק של השאלת הגמרא כאן, למה תוקעים? הגמרא התכוונה לשאול איזה כוונה, איזה כוונה עמוקה צריך לכוון בתקיעה. והגמרא עונה, איזה כוונה? הכוונה הכי טובה, הכי מעולה ורצויה, שבורא העולם ביקש שאני אתקע, אז אני תוקע. אני מבין, אני לא מבין, אני מקיים את רצון השם, שהשם ציווה אותי לתקוע, וזה הדבר הכי גבוה, לקיים את רצון השם בתמימות ובפשטות, בלי דרישות ובלי חקירות, זה העילוי הכי גדול ביותר, לשמו יתברך. היה עיר אחת, שהתגורר שם איזה כומר, צורר יהודי, בר מינה, שאותו כומר היה מקורב מאוד למלך, והוא תמיד היה מספר לשון הרע ומוציא שם רע על עם ישראל. היה מדבר בגנותם של היהודים, בר מינה, בגנות האמונה שלנו, גם על הדת שלנו היה אומר דברים לא טובים. פעם הפעמים, באחת הפעמים, אחרי שהוא הרבה לדבר בגנות היהודים, נבערים מדעת, אומר לו המלך, אני רוצה לעשות ויכוח פומבי ולהיווכח האם אתה צודק, אבל אנחנו נעשה את הוויכוח הזה על הגשר, על הגשר שמתחתיו יש נהר, שמי שיגיד ראשון, או היהודי או הגוי הנוצרי לא יודע, אנחנו זורקים אותו ישירות לנהר והוא מת, וככה זה יוכיח יד מי תהיה על העליונה. הכומר הסכים מיד, הוא היה בטוח שהוא יצליח, והוא אומר, אני רוצה לייצג את הדת הנוצרית, ואני אעמוד שם, ומהצד השני, היהודים יבחרו להם אחד, שייצג את כל היהדות, והראשון שלא ידע, באמת יזרקו אותו לנהר. הדברים באמת, המלך הסכים, ובאותו יום היה, יצא איזה צו מלכותי, ברחוב היהודים שמפורטים ההתנהלות של הוויכוח, והיהודים צריכים לשלוח איזה מועמד, ליום המתאים, והיהודים קיבלו את המסורה בצער רב ובפחד. היהודים גם הבינו שמי יכול לעמוד מול הכומר, מי הכי חכם ביהודים, זה הרב, רב העיר הנערץ. אבל הם חששו לגורלו ולשלומו, ומהסיבה מאוד מאוד פשוטה, שיהיה ברור שהכומר, שהשופטים, שהכומר כל הזמן יטו את הכף לטובתו, והוא ינצח בעצם, ואז חס וחלילה יזרקו להם את הרב לנהר. אז היהודים התכנסו בתפילה ובתחנונים שלוש ימים והכריזו על תענית ציבור כדי לקבל עזרה משמיים. ביום השלישי נכנס איזשהו עגלון מאוד מאוד פשוט לחדר של הרב, והוא אומר לו, הרב, אני רוצה ללכת במקומך לוויכוח. הרב כמובן דחה את הרעיון, אבל אותו עגלון לא הרפה. הוא אומר לו, אתה רב העיר, אם יזרקו אותך למים, מי יחליף אותך? אין לנו רב אחר, אבל אותי, אותו עגלון מספר, הוא עגלון שאם יזרקו אותו למים יש עוד הרבה עגלונים. ולא יהיה חסר אם ימות עגלון אחד, וגם לא יהיה חילול השם גדול, אומר אותו עגלון, מקסימום יהרג עגלון. לא יהרג רב העיר שיגידו את מי הכומר ניצח, הוא ניצח עגלון פשוט, הוא לא ניצח את הרב, את רב העיר. הדברים האלה היו באמת אמיתיים ותמימים וכנים. הרב בהתחלה סירב, אבל אחר כך השתכנע והסכים ואמר, בסדר, אני מברך אותך, אני נותן לך רשות ללכת לכומר. הגיע הוויכוח, הכומר נעמד על שפת הגשר, לבוש במיטב מחצלותיו, במיטב בגדיו. הוא רואה לפניו את העגלון הפשוט, היהודי, הוא היה ברור לו שהוא מנצח אותו, הוא אפילו התחיל לצחוק. לפני שהעגלון התחיל לדבר, הוא התחיל לצחוק. והוא לגלג, והיה ברור לו שהניצחון בכיס. ואפילו נתן כבוד ליהודי לשאול ראשון את השאלה. העגלון הוציא ספר תהילים, פרק מעין ג', הוא קורא שם את הפסוק, ואני בר ולא ידע, בהמות הייתי עמך. ואני בר לא ידע, בהמות הייתי עמך. אומר הכומר, אני רוצה בבקשה ממך שתסביר לי את הפסוק. זה מה שאני מבקש ממך. הכומר, בשפה שלו, ישר מסביר לו מה הפירוש של הפסוק הזה. אני טיפש, לא יודע כלום, נבער מדעת ממש כמו בהמה.
זה פירוש של המילים הפשוטות של הפסוק הזה. השופטים ששומעים את הכומר אומר שהוא לא יודע ושהוא טיפש ושהוא נבער מדעת כמו בהמה, ישר תופסים את הכומר, זורקים אותו לנהר, כי זה היה החוקים, שמי שאומר שהוא לא יודע, מי שמודה במשהו שהוא לא יודע, זורקים אותו לנהר. היהודים שבעצם הם ניצחו בביקוח הזה, עשו תהלוכה כל כך שמחה ובריקודים לקחו את העגלון לבית הכנסת וכל כך שמחו, ואחרי שנרגעו הרוחות הם שואלים אותו, תגיד לי איך היה לך את החוכמה לשאול את השאלה הזאת שהגוי יענה שהוא לא יודע וככה תנצח אותו. אומר להם העגלון בתמימות, אני אספר לכם את האמת, אני ביום כיפור קראתי תהילים והתקשיתי במשמעות של הפסוק הזה ושאלתי את השמש של הבית הכנסת והוא לא ידע. אחר כך הלכתי, מה זה הוא לא ידע? הוא ענה לי את אותה תשובה, הוא אמר לי, אני טיפש, אני לא יודע כלום, אני נבער מדעת כמו הבהמה. ובעצם העגלון חשב שהוא מסביר לו שהוא לא יודע, למרות שהוא הסביר לו את הפירוש של הפסוק. העגלון הזה הלך לחזן הראשי, וגם שאל את אותו שאלה וענה לו את אותו תשובה, והיה לעגלון הזה את אותה טעות, שהוא חושב שהוא לא יודע את התשובה. אז הוא הלך גם לרב, רב העיר. הוא שאל אותו, וכמובן גם הרב ענה את אותה תשובה. אומר העגלון, אמרתי, אם השמש, החזן ורב העיר לא יודעים את התשובה, אולי הכומר ידע את התשובה. והנה, אני רואה שגם הכומר לא ידע את התשובה, עם כל הגאווה שלו, ולכן זרקו אותו למים. זה הסיפור על התמימות שצריכה להיות ליהודי בעבודת השם ובקיום המצוות, שהוא לא מבין את דרכי הנהגתו של בורא העולם, הוא לא מבין, אבל הוא צריך לקיים ולעשות ולתת לבורא העולם להוביל אותו ולקחת אותו בדרך שלו. מסופר בירושלמי על דמה בן נתינה, שחכמים באו לבית שלו באשקלון, אמרו לו, תמכור לנו איזה אבן אחת שחסר לנו באבני החושן. סליחה, אולי, כן, באשקלון. והגוי הזה, האבן הזאת הייתה מונחת אצל אבא שלו מתחת הקרית שהוא ישן, מתחת הראש שלו. הוא ידע שאם הוא לוקח את האבן הוא מאיר את האבא. הוא אמר להם, אני לא יכול למכור לכם. נקודה. לא יכול למכור לכם, אני לא רוצה למזול את השינה של האבא. וחכמים באמת חזרו, בעצם הם הרגישו שהם הפסידו פה, שהוא כנראה לא רוצה למכור להם בגלל המחיר שנותנים לו, אז הם מעלים לו במחיר, אומרים לו, יותר גבוה, יותר גבוה, והוא מתעקש, לא רוצה למכור. אפילו שהם העלו את המחיר, נגיד, פי 10, הוא לא היה מוכן למכור להם. אחרי שאבא הזה מתעורר, אז הדמה הזה לוקח את האבן ורץ אחרי החכמים ואומר להם, הוא מוצא אותם בדרך, הוא אומר להם, אני רוצה למכור לכם במחיר שדיברנו בהתחלה. והוא אומר להם, הסיבה שלא רציתי למכור לכם זה היה בגלל כבוד אבי וכו'. ואומרים חז"ל שעל המצווה הזאת שהוא קיבל את ההורים שלו, איזה שכר הוא קיבל? כדי שתיוולד לו פרה אדומה, שעם ישראל שילם עליה את כל הכסף וקנו את זה ממנו. אומרים, השרף מקוצק מסביר, למה בגלל שהוא נזהר בכיבוד הורים, הוא קיבל פרה אדומה. הרי כיבוד הורים זה המצווה שיש לה הכי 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 הרבה היגיון וטעם. בן אדם אומר, תן לי דוגמה למצווה עם היגיון, אתה אומר לו ישר, כיבוד הורים, מה, אבא שלך הוליד אותך, נתן לך מגיל אפס וכו', תחזיר לו, תכבד אותו. אבל, אומר האדמור מקוצק, צריך להבין שגם כיבוד הורים בתוך העומק של המצווה הזאת טמון חוק. חוק בלי הסבר, בלי הבנה, בלי שום היגיון, בלי שום טעם, ונסביר את הדברים. אם למשל, בר מינה, אני מבין משל, לא סיפור אמיתי, היה נולד לאיזה אדם בשעה טובה ומוצלחת תינוק. ואותו אבא לא רצה את התינוק הזה. משום מה. לוקח את התינוק הזה, זורק אותו בכניסה לבית הכנסת. האנשים רואים שם תינוק, לא מבינים מאיפה הוא בא, ובא מישהו מהמתפללים, לקח אותו לבית שלו, מגדל אותו, ומבררים מי האבא, לא מוצאים מי האבא, אז אומרים, כנראה זה תינוק אסוף. בסדר. לוקחים אותו, הבן אדם הזה מגדל אותו, מכניס אותו לגן, לתלמוד תורה, לישיבה. כמובן, כל התהליך הזה לוקח הרבה סבלנות וכסף ומאמץ מצד הבן אדם הזה, שזה לא הבן שלו, אבל הוא מתמסר אליו כמו הבן שלו. והוא גם מחתן אותו, וברוך השם,
הילדים לא ילדים, לאותו אסוף הזה, הוא מגיע לגיל 30. וכמובן, אותו אחד שזרק את התינוק הזה, גר בעיר הזאת, הוא יודע, הוא רואה מרחוק את הבן שלו שגודל, אבל הוא לא יוצר שום קשר, ובגיל 30, אותו אחד, שהוא האבא האמיתי, הוא כבר נהיה זקן, הוא נהיה גם חולה, הוא צריך עזרה, שיעזרו לו. אז הוא קורא לאברך הזה בין ה-30, שכבר יש לו משפחה וילדים, הוא קורא לו ואומר לו, אתה יודע, אתה הבן שלי. אתה הבן שלי, ההוא מהלם, מתאדמה, מברר את הדברים, אחרי שעתיים מתאושש, נרגע ומבין את המציאות, ואומר, כן, זה האבא שלי, אבל אותו אחד לא מספיק לו. שהוא אומר, אתה הבן שלי, הוא אומר לו, אני זקן, חולה, אין לי כסף, אני רוצה שאתה מהם תכבד אותי, תיתן לי מה שאני צריך, תאסוף בשבילי כסף, תעזור לי, תכבד אותי, תיקח אותי, תחזיר אותי, תפנק אותי. ככה אותו אבא אומר לבן. הבן הזה יעלה על הדעת שאם הוא ישאל דעת תורה, האם אני צריך לכבד את האבא או לא צריך לכבד את האבא, למרות כל ההשפלה שהוא גרם לו, ולמרות כל הקושי שהוא גרם לו בחיים, ולמרות כל האכזריות שהייתה לאבא על הבן הזה, יעלה על הדעת שהבן לא חייב לכבד את האבא, ודאי וודאי שהוא חייב לכבד את האבא הזה למרות הכל. אז פה אנחנו רואים שבעצם גם במצוות כיבוד הורים אין טעם. הרי זה לא הגיוני שאם האבא נתן לך אתה צריך להחזיר לו, כי גם אם האבא לא נתן לך, אלא הפוך, אפילו עשה לו צער, שהוא יתאכזר אליו, הבן חייב להחזיר. וזה מה שתמון לנו במצוות פרה אדומה, אומר הרבי מקוצק, שהדר בן אתינה הזה עשה כיבוד הורים וקיבל פרה אדומה. עשה כיבוד הורים שהיא המצווה שנראית לנו הכי הכי הגיונית ושכלית, ואומרים לנו, הוא קיבל פרה אדומה שהיא המצווה עם הכי הרבה חוק. ואומרים לנו שגם במצוות פרה אדומה תמון הרבה הרבה מהחוקיות ומההפך ההיגיון האנושי והטבעי. ניתן השם שנזכה לקיים כל המצוות כולם בתמימות ובפשטות ובאמונה שלמה וגמורה ותמימה במהרה בימינו שיבוא המשיח, אמן ואמן. אמן ואמן.